שבוע שעבר התחלנו לדבר בענייני בישול בשבת, והבאנו את מחלוקת הראשונים בעניין דבר שהתבשל חלקית באופן שהוא ראוי לאכילה מדוחק. אני הסברתי שלדעת הראשונים שסוברים שכל שנתבשל מדוחק, בלשון חז"ל זה נקרא נתבשל כמאכל בן דרוסאי, אין בו יותר משום בישול, יש רק גדר אחד של בישול. התבשל כמאכל בן דרוסאי, שליש או חצי בישולו, יותר אין בו משום בישול. לעומת זאת, לדעת הרמב״ם, שהשולחן ערוך פוסק כמותו להלכה, ישנם שני גדרים של בישול. מי לא מבושל עד בן דרוסאי, זאת אומרת שאדם שלקח דבר לא מבושל ובישל אותו חצי בישול, חייב מן התורה. עכשיו, אם הוא יוציא אותו עכשיו והוא יחזיר אותו שוב ויגמור את בישולו, או אפילו יוסיף קצת על בישולו, אז חייב שוב מן התורה. עכשיו, ישנה שאלה שדנים בה בעיקר האחרונים, אבל יש לזה גם, אנחנו רואים קצת ראיות מדברי הראשונים, מה הגדר של בישול במים? מים, כשאדם מחמם מים, אז הטמפרטורה עולה, כשזה מגיע ל-70-80 מעלות, משהו כזה, זה מתחיל להעלות אדים. כשזה מתחיל להעלות אדים, זאת אומרת שזה מתחיל להתמעט. כן? זה מתעדה. זה מתחיל להתמעט. אבל עדיין זה לא רותח. רותח, שזה מעלה בועות של רתיחה, זה תלוי במקומות. מעניין, משום מה, יש לזה הסבר מדעי. במקסיקו למשל, שזה גבוה, מקומות שהם גבוהים, אז ב-100 מעלות זה מעלה רתיחות. בארץ ישראל למשל, זה בערך 110 מעלות במים. זה משתנה, בשמן זה משהו אחר, כל דבר זה משהו אחר. שמן שהוא חם חם, הוא לא מעלה בועות, אבל הטמפרטורה שלו הרבה יותר גבוהה מאשר של מים, וכן הלאה, יש, זה משתנה בדברים. אבל במים, בארץ ישראל, בסביבות בערך 110 מעלות, זה מעלה רתיחה ממש בועות. אבל בסביבות ה-80 מעלות, זה מתחיל להעלות אדים. עכשיו, למשל, לגבי יין נסך. יין מבושל, אין בו משום יין נסך. מה ההגדרה של יין מבושל? שהוא מתחיל להתמעט. מחמת הבישול הוא מתחיל להתמעט, זה נקרא יין מבושל. זאת אומרת, יין מפוסטר, פיסטור זה בסביבות ה-80 מעלות. פיסטור בוודאי כבר זה מעלה אדים, זאת אומרת, זה מתחיל להתעדות, זה מתחיל להתמעט. אז לכן פיסטור נחשב לבישול. אתם יודעים שלגבי יין, יש בזה ויכוח גדול בין הגאון הרב אלישיב זצ"ל לבין אבי מורי זצ"ל. יש בזה תשובה של הרב אלישיב שמתפרסמה בזמנו, שהוא טען שצריך שזה יהיה ממש סמיך כדי שזה יחשב יין מבושל. יש בזה הרי כמה טעמים בראשונים. בשו"ת יביע עומר ישנה תשובה ארוכה שהוא דוחה את דבריו חד משמעית, והוא סובר שברגע שזה מתחיל להתמעט, זה לא ראוי לניסוח על גבי המזבח, וזה כבר יש לזה דין יין מבושל. זאת אומרת, לפי שיטתו של היביע עומר, כל יין מפוסטר, יש לו דין יין מבושל. עכשיו, אני חוזר, אבל כל זה, זה לגבי יין, דין יין נסך, זה לא נוגע לעניין שבת. לעניין שבת, כאן צריך שזה יהיה מבושל, לא כמאכל בן דרוסאי. אז כאן יש מקום להסתפק. לכאורה אפשר להגיד, אם זה מתחיל להתמעט, זה נקרא
מבושל לעניין יין נסך מתחיל להתעדות, אולי זה נחשב מבושל כל צורכו גם לעניין שבת. מצד שני אפשר להגיד לא, לעניין שבת צריך שיהיה גמר בישול, זה נקרא רק בן דרוסאי, זה עוד לא נקרא גמר בישולו לגמרי, שזה יחשב בישול שיותר אין בו משום בישול אחר בישול. למשל, הרי אתם יודעים שאומנם מים שהתבשלו והתקררו, אז ודאי שיש בהם בישול אחר בישול, יש בישול אחר בישול בלח, אלא אם כן זה עדיין חם, רותח, העברת אותו לכלי שני, ואתה חוזר ומחמם אותו, אז זה מצטמק ורע לו. אבל כללית, יש בישול אחר בישול בלח, אנחנו יודעים שיש בישול אחר בישול בלח. אבל אם זה היה רותח ופגה הרתיחה, אבל עדיין היה צולדת בו, אין בישול אחר בישול. זה לא נוגע אבל לשאלה שאני שואל עכשיו. שמה עד מתי אני יכול להחשיב שזה כבר לא מבושל, כי יש בישול אחר בישול בלח. אז זה פה אני אומר, כל זמן שזה עדיין רותח, מותר לי להרתיח אותו הלאה. עדיין חם שהיה צולדת בו, אפילו פחות מ-80 מעלות, יהיה מותר לחמם אותו שוב. אבל בגבי בישול ראשוני אני מדבר, לא שזה כבר היה מבושל לגמרי, העלה רתיחות וירד קצת, אז כל זמן שעדיין היה צולדת בו, אני אומר שאין בישול אחר בישול. פה אני מדבר על התחלת הבישול. מעולם זה לא היה מבושל, ואתה לוקח את המים הללו ומבשל אותם, אז ממתי זה נקרא מבושל כל צורכו? זו שאלה. הר"ן הראה, האורחות חיים, כמה ראשונים כותבים בפירוש, שמים ברגע שמתחילים להתמעט, אז זה נחשב למבושל. אבל אין שום ראיה מדבריהם, כי הם כולם סוברים שדבר שנתבשל כמאכל בן דרוסאי, אין בו משום בישול אחר בישול, זה לשיטתם אם כך. אבל עדיין יש לנו שאלה, הליבא דה הרמב״ם, שסובר שבישול צריך שיהיה כל צורכו, מה ההגדרה של בישול כל צורכו במים? האם שמתחיל להתמעט, או שמעלה בועות? זו שאלה. עכשיו אני חוזר מה שאמרתי קודם, שהשולחן ערוך כותב שכל זמן שהיה צולדת בו נקרא רותח. על מה השולחן ערוך אומר את זה? השולחן ערוך אומר את זה על דבר שכבר השלמתי את בישולו בוודאי, אבל הוא לח, ויש בישול אחר בישול בלח, אז לחזור ולבשל אותו, זאת אומרת להניח אותו בחזרה על הפלטה, כל זמן שהיה צולדת בו מותר לי להחזיר אותו על הפלטה. אבל השולחן ערוך לא דיבר על דבר לא מבושל שאני רוצה לבשל אותו. בספר מנוחת אהבה הביא ראיה מדברי השולחן ערוך הללו, הגאון הרב משה לוי, הוא הביא ראיה מדברי השולחן ערוך הללו, שכל זמן שהיה צולדת בו זה כבר נקרא רותח במים. לפי מה שאני אומר, זה לא קשור בכלל לדברי השולחן ערוך הללו. השולחן ערוך דיבר על דבר שכבר התבשל לגמרי, ואני רוצה מדין בישול אחר בישול, כל זמן שניכר בו בישולו, שזה חם שהיה צולדת בו, ניכר בו בישולו, עדיין זה נקרא מבושל, לא התבטל הבישול כשהוא מתקרר. עדיין זה לא התקרר. אז לכן, בזה אין בישול אחר בישול. אבל לגבי בישול ראשוני של דבר לא מבושל, מתי אני מגדיר אותו שהוא יתבשל לגמרי? זה יכול להיות שצריך שיהיה דווקא יעלה רתיחות. ישנם כמה אחרונים שטוענים, בימינו אנשים שותים קפה למשל, אז מה עושים? מרתיחים את המים. גם מי שיש לו מיני בר בבית, אז המיני בר זה רותח ממש שמעלה בועות. לכאורה תגיד לאנשים, ריבונו שלנו, אתם רוצים קפה? למה אתם צריכים לקחת הרבה זמן? תחסכו זמן, תעשו את זה 80 מעלות, מתחיל לעלות עדים, יאללה תעשו קפה או תה. לא, מה אנשים עושים? מרתיחים את זה, ואחר כך אי אפשר לשתות את זה רותח, זה לוקח יותר זמן עד שזה מתקרר. אבל ככה זה, אנשים מקפידים לשתות, יש טוענים גם כן שלגמור את כל החיידקים צריך שזה יהיה רותח ממש,
בכל אופן, העולם מקפיד על זה היום. אין כמעט אחד שיקח מים, ירתיח אותם, לא יחמם אותם, לא ירתיח אותם, אלא רק יחמם אותם חלקית ויעשה מזה תה. כולם מחכים שזה ירתח, יש להם סבלנות. ירתח, ואחר כך יתקרר והם ישתו את זה. יתקרר קצת שהם יוכלו לשתות. אז אנחנו רואים, כותב כך בספר קצות השולחן, אנחנו רואים שמקפידים אנשים שזה יעלה רתיחות ממש. אז ממילא בעיני אנשים זה לא נקרא מבושל כל צורכו, כל זמן שזה לא מעלה רתיחות. זה סברה מאוד הגיונית. יש ספר דינים והנהגות מהחזון איש. גם החזון איש סובר כך, שמים כל זמן שלא יעלו רתיחות, לא נחשבים עדיין למבושלים. ויש בזה בישול אחר בישול. ולפי זה החזון איש מזהיר על דבר מעניין. תמיד לפני שבת כל אחד יש לו בבית מחם של שבת. מחממים מים. כמעט בכל בית קורה ששוכחים לפעמים. מגיע הרגע האחרון, פתאום אוי, שכחנו להרתיח את המים. אז מהר מהר לוקחים שמים מים, אבל כבר הנה נכנסת השבת. אז מה יעשו? שמים את זה על מצב שבת וסומכים על כך שעד נגיד אפילו אלה ששותים תה, המרוקאים אוהבים לשתות תה אחרי סעודת ליל שבת, אז עד סוף הסעודה, עד שיאכלו ישירו שלום עליכם בר יוחאי, אני יודע, עד שיקברו את הכל, אז אמר בשבחין, ועד שיאכלו דגים ואחר כך בשר ועד שגומרים את הכל, בינתיים עבר כבר שעתיים שלוש, זה כבר ירתח. אבל זה בכלל לא נכון. הרבה פעמים זה תלוי בכמות. הרבה פעמים זה לוקח לזה כמה שעות וזה עוד לא רתח. לפעמים זה יכול להגיע עד הבוקר, לפעמים זה לעולם לא ירתח. זה רק שומר על החום. זה שומר על יד צלדת בו. לכן מאוד חשוב להקפיד שזה ירתח לפני השבת. למה? אומר החזון איש, אם זה לא רתח ואתה מוציא מים, אתה מקטין את הכמות. כמובן, כמות יותר קטנה מתבשלת יותר מהר. אז שבוע שעבר כבר דיברתי איתכם על הנושא של קירוב בישול. אז סובר החזון איש שלפתוח את הברז ולהוציא מים זה קירוב בישול. יש בשו"ת מנחת יצחק, הרב וייס, הוא טוען שזה נחשב לגרמה. אבל אני כתבתי לדחות שזה לא נקרא גרמה, זה נקרא מלאכה בידיים ממש, זה קירוב בישול בידיים ממש. לכן מאוד חשוב להקפיד על זה שמחם של מים, או שתקפיד שזה ירתח לפני השבת, ואז כל זמן שהיה צולדת בו אפילו שפגע הרתיחה בינתיים מותר לך להוציא מזה, כי זה כבר אין בישול אחר בישול כל זמן שהיה צולדת בו. אבל אם זה עוד לא רתח, אז פשוט צריך לבדוק, לוודא שזה ירתח. מסתם עד הבוקר כן, אבל זה לא, זה תלוי. יש כאלו מחמים שזה נמצא על מצב שבת, אז זה לא מגיע לטמפרטורה גבוהה כל כך של רתיחה. אז ממילא זה מעולם לא רתח, המים האלו, אז יכול להיות שזה יישאר בעיה. שאלה. אבל לכתחילה, כמו שאמרתי, זה הטוב ביותר. ברגע שאנחנו נקפיד שזה יגיע למצב שזה מעלה רתיחות, אז כבר יותר אין שום שאלה בנושא הזה. עכשיו בנושא הזה של בן דרוסאי ישנה עוד שאלה מעניינת. אנשים שמים למשל חמין, ובחמין שמים עוף. חלק מהעצמות של העוף נעשות רכות, אנשים אוכלים אותם. יש כאלה שאוהבים לאכול עצמות, זה טעים? לא יודע אם זה בריא, אבל זה טעים. עכשיו, השאלה היא, יש לי למשל חמין. עשיתי את זה לפני השבת, ומבושל כל צורכו. אני שבוע שעבר הדגשתי לכם, דיברתי על זה בהרחבה, כמה צריך להיזהר, לא לפתוח את הסיר, כשהכל עדיין לא מבושל. צריך שהכל יהיה מבושל. אם התפוחי האדמה כבר התבשלו, אבל הבשר עוד לא התבשל לגמרי, ואתה פותח,
ברגע שאתה סוגר שוב, אתה עובר על קירוב בישול, שזה אסור מן התורה. עכשיו, מה יהיה הדין? אדם, אתם יודעים, בעולם הישיבות הם אוהבים בחצות הלילה, לומדים ברוך השם בהתמדה גדולה, ובליל שבת בחצות הלילה אוכלים כל אחד קצת שונט. כמובן מבקשים רשות מהישיבה, אם לא חס ושלום, זה יהיה איסור גזל. אבל רוצים לאכול שונט, אדם יושב בבית שלו, יושב אחרי סעודת ליל שבת בחורף, יושב ולומד, איזה יופי. הוא לומד עם הילדים שלו, לומד עם החברותה שלו, ומגיע חצות הלילה, הוא רוצה קצת, לפעום קצת חמין. עכשיו, החמין שיש לו בבית, יש בזה עוף, והעוף יש בו עצמות. עצמות של בקר, תבשל את זה יומיים, זה יישאר קשה. עצמות זה עצמות. אבל עצמות של עוף, חלק מסוגי העצמות, כמו בשוק של העוף, אז זה נהיה רך. זה ראוי לאכילה. עכשיו, בליל שבת, זה עדיין לא יתרקח. אז אם הוא פותח את הסיר להוציא חמין, אז עצם הדבר שהוא מוציא, זה נקרא מגיס, בקדרה שאינה מבושלת כל צורכה. אז הוא עבר על מגיס שזה דאורייתא, קירוב בישול, ואחר כך הוא סוגר את זה, זה עוד פעם בישול. הגאון הרב שלמה זלמן אוירבך כתב שזה איסור גמור בשבת. הוא החמיר בזה מאוד בגלל הנושא הזה שאנשים אוהבים לאכול עצמות. הגאון הרב פיינשטיין לפני עשרות שנים ענה לו שזה לא נכון. למה? הוא אומר העצמות האלו זה לא מאכל בן אדם, זה מאכל בהמה. מי אוכל עצמות? ולכן הוא העריך, כתב תשובה שאין בזה שום חשש. הרב אוירבך ענה לו, מי אוכל עצמות? אנחנו אוכלים עצמות, ככה הוא אמר, אנחנו אוהבים את זה. בקיצור, התעורר ויכוח. הרב שיינברג, זכר צדיק לברכה, הצטרף למה שאומר הרב פיינשטיין, להתיר. כל אחד דן, כל מיני סברות, ראיות, קושיות ותירוצים. השורה התחתונה בנושא הזה, אנחנו רואים הרב פיינשטיין בתוך הדברים שלו כותב, שמי בכלל שם עוף בתוך החמין, שמים בשר. זה רואים שיש פה הבדל, בין האמריקאים לישראלים. הרב אוירבך חי בירושלים עיר הקודש בשכונה של שערי חסד שזה של פעם. אנשים היו צנועים מאוד ובקושי היה להם חתיכה קטנה של עוף לשים בתוך החמין. אז זה היה מקובל יותר שאוכלים את זה. עכשיו למעשה להלכה לפי זה, אז זה תלוי. בן אדם שהוא או אחד ממשפחתו אוהב את העצמות האלו, אז בוודאי ובוודאי שצריך לחוש לדברי הרב אוירבך. עצם הדבר שהוא מחשיב את זה לגבי עצמו, והוא רוצה שזה יתבשל ויתרקח, הוא אוכל את זה, עובדה שהוא אוכל את זה ככה. אז ממילא זה נקרא קירוב בישול. אבל אחד שהוא אמריקאי כזה, שהוא, עד שהוא סוף סוף שם חתיכת עוף, הוא לא ייגע בזה העצם, מה פתאום? לא הוא ולא אף אחד מבני ביתו יאכלו את העצמות. אז אצלו באמת, זה, כיוון שאצלו זה נחשב, אצל כל משפחתו זה נחשב למאכל בהמה, אז באמת לא יהיה חשש. זאת אומרת, זה תלוי, ההלכה הזאת תלויה במנהג בני אדם. האם בני אדם מחשיבים את זה למאכל אדם, או מחשיבים את זה למאכל בהמה. בזה זה יהיה תלוי. עכשיו, יש עוד נקודה חשובה שאני רוצה לעמוד עליה בעניין מאכל בן דרוסאי. היום ישנו דבר חדש, שזה נפקה מינה גדולה להלכה. הצרפתים, ברוך השם, באו, עלו הרבה לארץ הקודש, והביאו יחד איתם גם את מאכלים שהם רגילים לאכול. הצרפתים, הם רגילים לאכול בשר שבפנים הוא אדום. עכשיו שלא יהיה ספקות, בשר שבפנים הוא אדום, הוא לא מבושל. הוא טעים, יכול להיות שכן, הוא טעים, כמו שאתה אוהב לאכול פירות בלי בישול, אתה אוכל את זה, לא בגלל שזה נקרא מבושל, אלא בגלל שזה טעים. אז ככה היום יש דבר כזה, יש סוגים של בשר, שאנשים אוהבים, ככה זה הופך להיות יותר ויותר, שאנשים אוהבים לאכול את זה חי. אבל זה לא מבושל. עכשיו השאלה היא כזאת, דבר כזה
שכל בני אדם מסתפקים בבישול חלקי. עכשיו, תדעו לכם, בבשר, אם זה אדום לגמרי בפנים, זה לא בישול חלקי. זה לא מבושל בכלל. זה לא מבושל בכלל. אם זה ורוד כזה, אני יודע מה, זה קצת יותר, אתם יודעים, תקחו, תעשו ניסיון, אתם יודעים מה זה נקרא רוסט ביף, זה דבר חדש, שמוכרים את זה עכשיו בכל הסופרים, שהם מכינים את זה רוסט ביף. לוקח את זה, זה חתיכת בשר עבה, ואתה מבשל את זה שעתיים, שלוש, לא יודע כמה, אני לא מכיר בדברים, אבל זה נשאר אדום בפנים. עכשיו, פעם אחת בבית שלי עשו דבר כזה, ונשאר, נשאר הרבה. אחרי השבת, לקחתי חתיכה מהאמצע, שזה אדום, חתיכה קטנה, ולקחתי חתיכת בשר מאותו סוג, שזה היה בכלל לא מבושל, מהמקרר. לקחתי, וטעמתי, עשיתי השוואה ביניהם, זה אותו הטעם בדיוק. ממש כך. זאת אומרת, לפי מה שאני ראיתי, לפי הטעם, זה פשוט בשר לא מבושל. אלא מה? שהיום אנשים, יש סוגים כאלה שאוכלים בשר לא מבושל. יש החלבים, החלבים למשל, יש להם מאכל, קוראים לזה קיבנאיה. מה זה קיבנאיה? זה כבר כן אתה אוכל. כן. מה זה קיבנאיה? זה בשר טחון, שלוקחים אותו, שמים בו תבלינים, ואוכלים אותו ככה. יש מאכל, קוראים לזה קרפצ'יו. אתם יודעים מה זה קרפצ'יו? זה לוקחים בשר, חותכים אותו דק דק, ושמים את זה על הצלחת, וסוגים מסוימים של בשר, שמים על זה תבלינים קצת, ואוכלים את זה. עכשיו, מישהו יבוא ויגיד שהבשר הזה בשבת הוא נקרא מבושל? ודאי שלא, אוכלים אותו לא מבושל. יותר מזה, אנשים אוכלים סושי. מי היום לא אוכל סושי? אני פעם נכנסתי אל אבי מורי לפני איזה 5-6-7 שנים, כמה שנים לפני פטירתו. נכנסתי ואמרתי לו, תראה, יש הלכה, כל דבר הנאכל כמות שהוא חי, אין בו משום בישול הגוי. עכשיו אמרתי לו, ביצה. בכל זאת, בביצה יש בה משום בישול הגויים. למה? פשוט מאוד למה. כי צריך שיהיה דבר שרוב בני אדם אוכלים אותו כמות שהוא חי. ביצה חיה, בודדים אוכלים אותה. ביצה שהיא לא מבושלת לגמרי. אז אמרתי לו, אבל אם יש מצב שרוב בני אדם אוכלים את זה חי, אז אין בו משום בישול הגויים. אמרתי לו, קודם כל, פטריות. אני זוכר לפני 10-20 שנה, פטריות, חי לאכול פטריות, מי יעשה דבר כזה? ואז נסעתי לחוץ לארץ, וראיתי אנשים הכי עשירים, שמביאים מאכלים הכי יקרים, מביאים פטריות חי. אנשים אוכלים פטריות חי. התפלאתי מאוד. אמרו לי, כן, זה טוב, זה בסדר. לאט לאט, עבר גם לפה. היום, מי לא אוכל פטריות חי? אז ודאי שפטריות אין בהם משום בישולי גויים, אם זה נאכל כמות שהוא חי, אני חושב שיש סוגים של פטריות, אני לא יודע. אבל דבר שנאכל כמות שהוא חי, אם זה באמת נאכל כמות שהוא חי, אין בזה שום בעיה של בישולי גויים. אז אמרתי לו לאבי מורי, לפי זה דגים. אמרתי לו, יש היום סוגים של דגים שמעבדים אותם עיבוד כזה מסוים, אבל לא מבשלים אותם בכלל. ואוכלים אותם חי לגמרי. אז הוא אמר לי, הדגים האלו יש בזה משום בשביל הגויים. למה? אז הוא אומר לי, צריך שיהיה רוב בני אדם, וזה לא רוב בני אדם. אמרתי לו, סליחה, סושי רוב בני אדם אוכלים. ויש כאלו ששמים את זה בתוך האורס, יש כאלו ששמים את החתיכה של הסלמון או של הטונה, שמים את זה מעל האורס, ככה, ושמים על זה קצת רוטב, איזה תבלינים, ואוכלים את זה. אז הוא אומר לי, מה, אתה רוצה להגיד לי שרוב העולם משתגע והתחילו לאכול דגים לא מבושלים? אמרתי לו, תקרא לזה איך שאתה רוצה, אבל כן. אמר, אני לא מאמין לך, לא יכול להיות. לא יכול להיות. אז אמרתי לו, נו, ואם כן, אומר, אני לא רוצה לענות לך כי אני לא מאמין לך. זו הייתה התשובה שלו. אבל
הוא לא רצה לענות, כי הוא באמת היה נראה לו דבר. הייתכן, הרי אנחנו יודעים, בשר בזמן חזל, בשר לא נחשב מוקצה בשבת, כי היה אפשר לאכול בשר חי, עוד זה היה נורמלי. אבל דגים חיים, זה לא היה דבר כזה, לכן דג הוא מוקצה בשבת. אבל דג של סושי, ודאי שהוא לא מוקצה בשבת, כי אוכלים אותו ככה. וגם, לפי מה שאמרנו, אין בו משום בישול הגויים. צריך להדגיש, זה לא כל דג. אתה לא תעשה סושי מקרפיון, או אני לא יודע, מאיזה סוגים של דגים. זה יש סוגים מיוחדים שמהם עושים את זה. אז כל דבר, אם הסוג הזה של הדג נאכל כמות שהוא חי, אז אין בו משום בישול הגויים. זה נאכל כמות שהוא חי. אבל לגבי שבת, אתם יודעים שיש בזה מחלוקת, דבר הנאכל כמות שהוא חי. האם הבישול שלו בשבת הוא מן התורה או מדרבנן? המסקנה רובה דרובה, כמעט כל הפוסקים סוברים שמים וכל דבר הנאכל כמות שהוא חי, יש בו משום בישול מן התורה. בישול דאורייתא. אז אם ככה, הבשר הזה שהוא אדום לגמרי, אם הוא אדום לגמרי, אז מי שיבשל אותו, ודאי שחייב מהתורה, כי הוא לא מבושל. זה שאוכלים אותו, זה לא עדיין, זה נאכל כמות שהוא חי, תגדיר אותו. נאכל כמות שהוא חי, זה עדיין לא משנה כלום לגבי שבת. עדיין יש בו משום בישול מהתורה. אז על זה אין שאלה. על אם זה אדום לגמרי בפנים, שאתה רואה שנוטף מזה צבע כמו דם. זאת אומרת, זה כמו לא מבושל. המוהל שיוצא הוא אדום, זה לא מבושל. אבל מה יהיה אם זה כן מבושל, הבשר, אבל רק חלקית? אבל אנשים אוהבים לאכול את זה. אני חושב שבישול זה לא גברה, אלא זה חפצה. בישול זה לא תלוי אם אנשים אוכלים את זה או לא אוכלים. כי האנשים שאוכלים את זה, זה לא בגלל שזה נחשב מבושל, אלא בגלל שזה טעים. מבחינתם זה מגיע לדרגה שזה ראוי לאכילה כי זה טעים. אבל בישול זה חפצה, צריך שתהיה פעולת בישול במאכל עצמו. וכל זמן שלא נגמר בישולו, זה שאנשים אוכלים זה לא מספיק. ויש לי ראיה לזה מדברי הגמרא וכמה ראשונים. יש משנה בשבת למתחת עמוד ב', אומרת המשנה כך: אין נותנים ביצה בצד המחם בשביל שתתגלגל. זאת אומרת כך, יש לך מחם שהוא חם מאוד רותח, אתה לוקח ביצה חיה ואתה שם אותה ליד המחם, מעביר אותה על הפח מבחוץ, על הברזל מבחוץ, הביצה הזאת מתחילה קצת להתבשל והיא נעשית ביצה מגולגלת. מה זה ביצה מגולגלת? זה מה שאנחנו קוראים ביצה רכה. זאת אומרת שהלבן שלה כבר מתחיל להתקשות קצת, החלמון גם כן מתחיל להתקשות יותר, אבל עדיין אני לא יכול להגדיר אותה שהיא מבושלת לגמרי. זה נקרא ביצה מגולגלת. ביצה מגולגלת זה היה דבר נפוץ מאוד, כולם היו אוכלים את זה. זה מופיע בשס בהרבה מקומות, במסכת ברכות, במסכת שבת, בכמה מקומות. אוכלים ביצה מגולגלת. זאת אומרת שביצה מגולגלת היא ראויה לאכילה. גם היום, רוב בני אדם, תביא להם ביצה רכה, הם יאכלו אותה. לא יודע אם היום רוב, זה נהיה פחות ממה שהיה פעם. פעם כולם היו אוכלים את זה. היום אני לא יודע, אבל עדיין אנשים אוכלים את זה. השאלה היא, האם הביצה המגולגלת הזאת נחשבת למבושלת לגמרי או לא? הרמב״ם כותב שם על המשנה, אין נותנים ביצה בצד המחם בשביל שתתגלגל. הרמב״ם כותב, מה זה שתתגלגל? שתתבשל קצת בישול. רואים ברמב״ם שביצה מגולגלת זה קצת בישול, זה לא נקרא מבושל לגמרי. הגמרא שם אומרת כך, גלגל מי, ככה מתחילה הגמרא אחרי המשנה, גלגל מי, אומרת הגמרא, גלגל חייב חטאת.
זאת אומרת, מי שלקח ביצה לא מבושלת והפך אותה לביצה רכה, ביצה מגולגלת שהיא מבושלת חלקית, חייב חטאת. מסבירים שם כמה מרבותינו הראשונים. הריד, בעל התוספות ריד, יש לו ספר פסקי הריד. הנכד שלו, אריאז, הוא היה נכד שלו, חי 100 שנה אחריו, הוא לא זכה לראות את הסבא שלו. אבל הוא מזכיר אותו תמיד. הריד, אריאז, רבנו יונתן מלונל, יש לו חידושים על השס, על מסכת ברכות, יש לו הרבה חידושים. והרן, יש חידושי הרן הישנות, שהיו פעם, יש טוענים שזה הרן, יש טענו שזה הריטווה, כנראה שזה לא הריטווה ולא הרן. וזה אחד שהיה בתקופה של הרן, הוא מזכיר תמיד את הרעה. הרעה היה רבו של הרן, אז בדרך כלל הרן קורא לו מורי, ושם הוא אף פעם לא קורא לו מורי, הוא קורא הרעה, הוא כותב הרעה. אז זה היה אחד שבאותו הדור של הרן, אבל הוא לא, זה לא הרן, וזה גם לא הריטווה. הריטווה והרן, יש חידושים שלהם אחרים על מסכת שבת, ויש הרבה סתירות בין חידושי הרן האלו הישנות, לבין חידושי הרן על מסכת שבת. יש הרבה סתירות. וגם חידושי הריטווה שיצא מחדש על מסכת שבת מכתב יד, שונה מאוד מהחידושים הללו. זה חידושי הרן הישנות. זה ראשון אחד. אז יש לנו כבר, כמו שאמרת, יש לנו את הרמב״ם, בפירוש המשניות, שכותב שביצה מגולגלת זה קצת בישול. יש לנו את הריד. הריד כותב בפירוש, הוא מסביר, גלגל מי, אומרת הגמרא חייב חטאת, אומר אפילו, החידוש של הגמרא להגיד, שאפילו שהביצה הזאת לא נתבשלה כל צורכה, מי שעשה את זה חייב חטאת. פה יש, לומדים את היסוד שאמרתי לכם בשבוע שעבר, בשם הגמרא, במנחות דף נון זין, שהגמרא אומרת בפירוש, שאם אדם לקח דבר לא מבושל, ובישל אותו כמאכל בן דרוסאי, חייב. וזה גם הרמב״ם מודה. יש כאלה שטעו בזה. הרמב״ם בפירוש סובר, למרות שהוא סובר שכל זמן שלא נתבשל כל צורכו, יש בישול אחר בישול, לא מספיק בן דרוסאי, אבל הרמב״ם ישנם שני גדרים של בישול. הגדר הראשון זה בן דרוסאי. אז פה כותב הריד, ככה הוא מסביר פשט בגמרא, וככה אנחנו רואים מפירוש המשניות להרמב״ם, שביצה מגולגלת זה לא נחשב לבישול מושלם. אז ממילא אדם שלקח ביצה לא מבושלת ועשה אותה ביצה רכה, על זה אומרת הגמרא, זה החידוש, שהוא חייב חטאת, למרות שהיא לא התבשלה לגמרי, חייב חטאת. כך מסביר הריד, כך מסביר הריאז, כמו שאמרתי, כך מסביר רבנו נתן מלונל, כך מסביר בחידושי הרן הישנות. יש לנו כבר 5 ראשונים. יש גם רשי בשבת דף קופתת. רשי שם לא כותב דאורייתא, אבל הוא כותב בפירוש שביצה מגולגלת יש בה משום בישול. שם רשי אומר לקחת ביצה מגולגלת ולשים על הצלי בלילה מותר, בתנאי שהצלי לא רותח, כדי שלא יבשל את הביצה. מרן הבית יוסף מעתיק את רשי בשתיקה, בסוף סימן שי"ח, תסתכלו שם, ממש בסוף הסימן, מביא את הרשי הזה. כך כותב בשו"ת משכנות יעקב מקרלין, הוא מביא ראיה מהרשי הזה. אז תארו לכם לאן הגענו. יש לנו פה רשי, יש לנו את הרמב״ם, יש לנו את הריד, רבנו נתן מלונל, הריאז, והרן, ככה משמע גם במאירי, כולם סוברים שביצה מגולגלת נחשבת לבן דרוסאי. עכשיו, ביצה מגולגלת, פה אתה רואה את היסוד שאמרתי, שזה שכל בני אדם יאכלו אותה, בישול זה חפצה. בישול זה חפצה. אז נכון שאנשים אוכלים, למה הם אוכלים? בגלל שזה טעים. כמו שאנשים יאכלו בשר טחון עם תבלינים, או אני יודע, בשר דק כזה, קרפצ'יו הזה, כל הסוגים האלו שהתחדשו בתקופה האחרונה, שאנשים אוהבים לאכול את זה לא מבושל, למה הם אוכלים את זה? כי זה טעים.
אז גם ביצה רכה היא לא נחשבת למבושלת כל צורכה. ככה רואים מדברי הראשונים. ככה הם מסבירים שם את הגמרא. והגמרא מביאה ראיה לזה מהמשנה, ראיה לזה שחייב חטאת, מהמשנה שאומרת שמותר דבר לא מבושל להדיח בכלי שני, אבל מדיחין אותו בחמין בשבת, חוץ ממליח הישן בקוליאס ההספנים, שהדחתן זוהי גמר מלאכתן. אז הם מסבירים כל הראשונים שהמליח הוא לא מבושל בכלל, וגם קוליאס ההספנים הם רכים, ברגע שתערי עליהם מים רותחים הם לא יתבשלו לגמרי, הם מבושלים רק חלקית, וחייב מהתורה, כך רואים במשנה. אז מכאן לומדים לעניין ביצה, ככה הגמרא אומרת, לפי פירוש הראשונים שהזכרתי. לפי כל זה, יש לי תמיהה על אבי מורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שכתב תשובה וכתב להתיר לשרות במים חמים ביצה רכה, לערות עליה, נכון, הוא לא כתב לשרות, הוא כתב לערות, אבל המשמעות של הדברים שלו בתוך התשובה, הוא למעשה לא נכנס כל כך לנקודה של בישול, הוא רק כותב שביצה נחשבת למאכל ולא למשקה, ולכן אין בישול אחר בישול, זה כמו יבש, ככה הוא טוען, זה הכל. אחר כך עיקר התשובה שלו עוסקת בנושא אחר, וזה דין מכה בפטיש. מכה בפטיש נוגע להרבה דברים, בעזרת השם אני מקווה בעתיד לדבר איתכם בנושא הזה של מכה בפטיש. אבל למעשה הוא מתיר. ויש עוד אחד מחכמי הדור האחרון שהתיר, זה בשו"ת ציץ אליעזר. הגאון הרב אליעזר ולדנברג. הרב ולדנברג, אחרי שהוא כתב את זה, אחרי הרבה שנים, מישהו שלח לו מכתב ואמר לו, אבל מי אומר לך שביצה נחשבת למבושל כל צורכו? אולי זה נקרא רק בן דרוסאי, אולי זה נקרא חלקית, מבושל חלקית. אז הוא ענה לו, כיוון שרוב בני אדם אוהבים לאכול את זה ככה, אז זה נחשב, בעיני אנשים זה נחשב למבושל. זה פלא גדול הדברים שלו. אני כתבתי להקשות עליו, שלכאורה אנחנו רואים שזה לא תלוי אם אנשים אוהבים את זה או לא אוהבים את זה. זה תלוי בחפצה, האם זה נקרא מבושל או לא. אז מכאן אנחנו יכולים ללמוד מדברי הגמרא הללו לעניין בשר ולעניין כל מיני דברים שבדור האחרון זה צריך להיזהר מאוד בדברים האלו, זה חשש איסור דאורייתא, צריך להיזהר בזה. אני אין לי שום ספק שאם הייתי בא לפני אבי מורי ומראה לו את הדברים הללו, את הפשט לפי הראשונים בסוגיה שמה, אני בטוח שהוא היה מסכים איתי. אני זכיתי ברוך השם להיות לידו וללמוד איתו הרבה הרבה שנים בחברותה ממש, וישבתי איתו וסייעתי לו לערוך הרבה תשובות. יש כמה ספרים שלו שלא הייתי ממש לידו מבוקר עד ערב, והייתה תקופה של הרבה שנים שהייתי לומד איתו בלילות, רק בלילות, עד 2-3 כל לילה. למדנו ברוך השם הרבה, ואני הייתי שואל אותו, הוא היה אוהב אמת, הוא היה מחפש את האמת. היו דברים ששאלתי אותו, הוא לא פחד מזה שיחלקו עליו, לא היה מקפיד. יש כאלו שמי שחלק עליהם, חלק על השכינה, אוי ואבוי, אסור לחלוק עליהם. הוא לא היה ככה. כשהייתי בא ומקשה לו קושיות, אז היו דברים שהוא היה מוכיח לי שאני לא צדק, מתרץ לי את הקושיות שלי, מוכיח לי שזה כמו שהוא כתב, כמובן הייתי מקבל את דעתו, מקבל את האמת. היו דברים שאני הוכחתי לו, דברים מסוימים פה ושם, שהוא אמר לי שאני צודק, והוא אמר לי תכתוב בשמי שאני חוזר בי. יש לי כמה דוגמאות, תסתכלו בהלכה ברורה. אבל יש דברים שהוא שמע אותי, הוא הקשיב, והוא אמר לי תכתוב מה שאתה מבין. אם אתה חושב שאני לא צודק, תכתוב שאני לא צודק, מה שאתה מבין. אבל מה דעתך? אז היה אומר לי, אני עוד רוצה לחשוב, אני עוד רוצה לעיין. כמה פעמים היה כך, אבל אתה מביא ראיות, אני שומע את מה שאתה אומר, אתה חושב שאני לא צודק, תכתוב שאני לא צודק. בין אם זה להקל, בין אם זה להחמיר, אם אתה חושב שלא, תכתוב. ככה, הוא היה אוהב את האמת, ואם יש דבר כך, אני אתן לכם, אולי אני אתן לכם באמת דוגמה. תשמעו דוגמה. יש
בברכה ראשונה של קריאת שמע אנחנו אומרים את שם האל המלך הגדול הגיבור והנורא. בברכה שנייה כתוב כי בשם קודשך הגדול הגיבור והנורא. שלושת המילים הללו גם בברכה ראשונה גם בברכה שנייה. אדם היה אומר ברכות קריאת שמע ומסכן, במקום לשבת ולכוון כמו שצריך, להתפלל מתוך הסידור, הוא, הראש שלו, הוא נסע להודו באמצע. ופתאום הוא שם לב, יוצא לו מהפה הגדול, הגיבור והנורא. עכשיו הוא מתחיל להסתפק. אני צריך להמשיך קדוש הוא בברכה ראשונה, או בטחנו בברכה שנייה. הוא לא יודע אם הוא ברכה ראשונה או שנייה. אז ביביע עומר יש קטע אחד גדול, שהוא מדבר בנושא הזה, הוא מביא בשם גדולי האחרונים שדנים בנושא, והמסקנה שלו, ספק ברכות להקל, וממשיך מברכה שנייה. ספק ברכות להקל. עכשיו באתי אליו, והראיתי לו אריאז, המאירי, כמה ראשונים שדנים בשאלה הזאת בעצמה, וכותבים שחוזר לברכה ראשונה. למה? הם סוברים שברכות קריאת שמע, מעקבות זו את זו. זאת אומרת שאם אמרת שנייה בלי ראשונה לא יצאת ידי חובה, ומה שברכת אותה זה ברכה לבטלה. זה כמו 18, ככה יש השונים שסוברים שמעקבות זו את זו. אז הם לשיטתם שסוברים שמעקבות זו את זו, אם אתה באמת היית בראשונה ואתה תמשיך בשנייה אז זה חסר, אתה ממשיך בקום ועשה ברכה לבטלה. לכן על ברכות קריאת שמע כשיש לך ספק אם אמרת אחת מהם או לא, לא שייך להגיד ספק ברכות להקל. אז הראיתי לו את הראשונים, הוא פתח את הסוגיה, הראיתי לו את הכל, והוא אמר, הוא אמר לי שהוא חוזר בו בנושא הזה. הוא אמר תכתוב בשמי שצריך לחזור לברכה ראשונה. לא אומרים פה, זה דומה כמו המלך המשפט, שאנחנו לא אומרים ספק ברכות להקל, גם פה לא אומרים ספק ברכות להקל. אני נותן לכם דוגמה, יש עוד כל מיני דוגמאות. בכל אופן פה בנושא הזה לצערי על הנושא של בצער הכה לא הספקתי לדבר איתו, זה כבר היה אחרי פטירתו, אבל אני, לי ברור מאוד מאוד להלכה שבצער הכה מי שיקשה אותה בשבת או יוסיף קצת על בישולה יש בזה איסור דאורייתא. וכמו שאמרתי מזה אנחנו יכולים ללמוד גם לגבי בשר. פעם הייתי אצל אחד באמריקה שבשבת בבוקר הביאו את הבשר הזה, רוסט ביף קוראים לזה, הביאו והתחילה לפרוס את זה בעלת הבית. אז אמרתי לה תגידי לי איפה חיממת את זה? אז אמרת לי על הפלטה. אמרתי לה זה מערב שבת על הפלטה? אמרת לי מה, אם אני אשים את זה מערב שבת זה יהיה קשה כמו קרש עד הבוקר. אז אמרתי כן, אבל תסתכלו באמצע, היה זה מתחיל כהלה מבושל בקצוות מבושל לגמרי, ככל שזה מתקדם יותר זה נהיה ורוד, אחר כך זה נהיה אדום לגמרי. אז אמרתי תראו את האדום הזה, האדום האדום הזה, זה לא מבושל בכלל, זה בשביל דאורייתא, אסור לחמם את זה בשבת. וגם הוורוד אם זה לא מבושל ממש, אפילו שזה טעים ואנשים יאכלו את זה, כל זמן שבחפצה זה לא מבושל ממש יש כאן חשש איסור דאורייתא, צריך להיזהר בזה מאוד מאוד שהולכים לחמם. אותו הדבר כשאדם הולך לחמם דבר שיש עצמות ואוהבים לאכול את העצמות, כמו שאמרתי. עצמות זה תלוי אם זה מאכל אדם או לא. וכן הלאה, כל דבר שאני הולך לחמם, צריך לוודא שכולו יהיה מבושל כל צורכו. עכשיו אני רוצה לומר כמה דברים בפרשת השבוע. קראנו פרשת בשלח. אני בליל שבת בבית הכנסת דיברתי על נושא שגם בשבועות קודמים דיברתי עליו, נושא שהוא חשוב מאוד לכל אחד מאיתנו ללמוד לקח. פרעה מלך מצרים, כמה מוסר אנחנו יכולים ללמוד מההתנהגות המרושעת הזאת של פרעה. פרעה כשהוא רדף אחרי בני ישראל, כשהוא ראה שים סוף נקרע, מה עבר לו בראש באותה שעה? הוא רואה, הרי המחזה הזה של קריאת ים סוף, היה דבר שאין לתאר. ים סוף זה לא איזה נהר קטן, זה ים גדול, ים רחב מאוד.
ואז המים שהם כל הזמן רצים פה לשם, המים פתאום נעצרו ונהיה חומה, קיר גבוה, גבוה מאוד של מים. ניצבו כמו נד נוזלים. והמים להם חומה ממינם ומסמולם. הוא רואה חומות אדירות של מים, נושאים נוגעים בזה, זה מים, וזה לא נשפח. ובני ישראל עוברים. נו, עכשיו פרעו היה מלומד כבר בניסים, הוא ראה את כל הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא, הוא מבין שמדובר כאן בנס. עכשיו הוא מבין שאת הנס הזה עשה הקדוש ברוך הוא, בשביל מי? בשביל עם ישראל, לא בשבילו. מה הוא רוצה, שהקדוש ברוך הוא יפרוס לו שטיח אדום בים? ודאי שלא. אז עכשיו, מה הוא מטומטם? טמבל, מאיפה השכן שלו? בסדר, הוא שונא ישראל, הקדוש ברוך הוא חיזק את ליבו, אבל למה הוא נכנס? רבנו של עולם, פה זה כבר לא קשור לחיזק את ליבו או לא חיזק את ליבו. פה אתה רואה בן אדם מטומטם, פשוט טמבל כזה, מה אתה נכנס? הרי אתה מבין לבד, עם ישראל האחרון שבהם יצא, משה רבנו יתר על הים, וישובו המים על מצרים, וזה מה שקרה. כולם הלכו ככה, מערבולת אחת גמר אותם ברגע אחת. וינער השם את מצרים אל תוך הים, אז למה הוא נכנס? ראית, תגיד, אוי, אין מה לעשות, תרים ידיים, תחזור. מה אתה הולך? מה אתה דעש, אתה מתאבד. דעש לכל הפחות הם מתאבדים והורגים את האחרים איתם. פה הוא הורג את עצמו רק. את העם שלו, בשביל מה? מה התכלית בזה? מה? אתה מוסלמי, למה אתה הורג את עצמך? אנחנו רואים פה דבר מאוד מעניין. וזה דבר נכון. כשאדם שונא והשנאה עומדת לו בעיניים וכל מה שמניע אותו זה שנאה, כמובן במיוחד אם זה שנאה שבאה מקנאה, אז הוא ממוקד בשנאה שלו, הוא לא מסוגל לחשוב, אין לו היגיון, אין לו היגיון, הוא רק רואה את השנאה שלו והוא הולך אחרי השנאה שלו עד הסוף. עד הסוף אמר. אין לו שום שיקול דעת. וראינו הרבה פעמים כמה אנשים, וזה לא, יש כאלו שאצלם זה בצורה קיצונית, יש כאלו שזה פחות קיצוני. אבל אנשים מוכנים לשלם מחיר כבד בשביל השנאה שלהם, בשביל להביא את השנאה שלהם על סיפוקה, לנקום, לסנוא. כולם מכירים את המשל שהיו שניים שנסעו באונייה, ולפתע פתאום האונייה התחילה לטבוע, והשניים האלו היו שונאים, קם אחד מהם והתחיל לרקוד ושמח. שואלים אותו, מה אתה שמח? הוא אומר, המנובל הזה, הרשע הזה שאני שונא אותו, הוא הולך למות עכשיו. אומרים לו, אבל גם אתה תמות. אז הוא אומר, אני לא אכפת לי. איך אומרים? איך אמר שמשון הגיבור? תמות נפשי עם פלישתים. תמות נפשי עם פלישתים. לא אכפת לי ללכת לעזאזל, העיקר שגם הוא ילך לעזאזל. זה שנאה מביאה לדבר כזה. אני לפני כמה שנים הייתי בבית הסוהר. אני משתדל ללכת לשם, זה מצווה. מצווה, אנשים מסכנים שנמצאים שם. ויש כמובן כאלו באגפים של דתיים, שאתה הולך לשם, אתה נותן שיעור תורה, אני לא רוצה לדעת כל אחד למה הוא יושב, מה קרה, הוא אשם או לא אשם, זה לא מעניין אותי. אני הולך נותן את השיעור תורני שלי, ואני יושב איתם אחר כך, שואלים שאלות בדברי תורה, ואני מדבר איתם. והנה פעם אחת פנו אליי מחלקה שיש להם של שיקום, ושאלו אותי אם אני מוכן לבוא לא למקום של דתי, לבוא לתת דרשה לאסירים שהם לא דתיים, לא קשור לדת. חלק מהם אמרו לי אולי יותר דתיים, חלק פחות, אבל אנשים ששפוטים להרבה הרבה שנים, שעשו עבירות קשות מאוד. אמרתי להם למה לא, אז הלכתי נתתי שיעור במעשיהו לדתיים,
גמרתי את השיעור, הלכתי לצד השני שם, באגף אחר, ונתתי להם דרשה. והיה שם כמה אנשים שהיה פרשיות שזעזעו את המדינה, שזה התפוצץ כששמעו את מה שהם עשו. זה היה רגיל, זה שרף בן אדם. שם ירחם איזה סיפורים. וראיתי אותם, מיד הבנתי במי המדובר. אחד מהם עשה לי גם תה. טוב, אבל הם מסכנים, הם שם. מה זה קשור? אני נתתי להם דברי תורה, דיברתי איתם. טוב, אחרי זה, המכונית שהביאה אותי, מונית הביאה אותי, היה צריך לסדר לו שהוא יוכל להיכנס. אם לא, הוא זה רחוק. אז אמרו לי שהם מצטערים, היה איזה עיכוב, שאני אחכה עד שהמונית תגיע. טוב, אמרתי, בסדר, אני יושב לחכות. ואז באים כולם מסביבי, מתחילים לדבר איתי. ואז אחד מהם, שאלתי אותו, כמה שנים אתה פה? הוא אומר לי, 17. אמרתי לו, 17 שנים? אומר, כן, הוא התחיל לספר לי מה הוא עשה. אני לא אחזור לכם מה הוא עשה, אתם לא תשנו בלילה אם תשמעו מה הוא עשה. נורא והיום. ואז אמרתי לו, תגיד לי, את האמת, זה היה שווה. תראה, אתה 17 שנים פה, הרסת לעצמך את החיים. יש לך אישה, ילדים, הרסת לעצמך את החיים. לא חבל? אתה לא מתחרט? הוא אומר לי, מה פתאום? אני בכלל לא מתחרט. אני לא אכפת לי שהרסתי לעצמי את החיים. העיקר שנקמתי בו. העיקר שנקמתי בו. יצאתי משם מזועזע, נורא. איך אנשים מוכנים לשלם, להקריב את החיים שלהם בשביל לנקום, בשביל קנאה ושנאה. את החיים. עכשיו, אחר כך חשבתי עוד, אנחנו לא נקריב אולי את החיים שלנו, אבל יש אנשים שמקריבים הרבה מאוד בשביל קנאה ושנאה. ויש אנשים שמוכנים להקריב את העולם הבא שלהם, לא את העולם הזה. להרוג את עצמם הם לא מוכנים. אבל להקריב את העולם הבא שלהם בשביל קנאה ושנאה. יעברו על האיסורים הכי חמורים שבתורה כדי לבוא על סיפוקם של נקמה. זה קורה הרבה פעמים בין איש לאשתו, כשרואים בבתי דין מה שקורה בין בעל לאישה, לפעמים קשה להבין, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה, או מה את רוצה. מה, כשהייתי שם במחלקה ההיא, פעם אחת הייתי כמה פעמים, פעם אחת היה שם יהודי אחד עם זקן. ואז שאלתי אותו, מה אתה עושה במחלקה הזאת? זו מחלקה לא נראה בשביל אנשים כמוך. אז הוא אומר לי, לא, הוא שם בגלל שהוא לא רוצה לתת גט לאשתו. שם ירחם. אז אמרתי לו, כמה אתה? הוא אומר, הוא הרבה שנים שם. אז אמרתי לו, למה אתה? אתה הורס לעצמך את החיים. העיקר שהיא תסבול, כך הוא אומר. העיקר שהיא תסבול. ובסוף, זמן לא רב אחרי זה, הוא מת האיש הזה. אז נהייתה אלמנה, אז היא כבר לא סובלת. היא יכלה להתחתן אחרי זה. אבל זה פשוט נורא. העיקר שהיא תסבול. כמה אנשים מוכנים לשלם? עכשיו, אנחנו יכולים ללמוד את זה מפרעו מלך מצרים. יש אנשים שהם כמו פרעו. להבדיל, הוא גוי והם יהודים. אבל המידה הרעה הזאת, זה לא רק אצל הגויים, לצערנו הרב. שאדם מוכן לעשות כל כך רק בשביל היצר. יצר כל כך חזק. אנחנו רואים אותו דבר אצל טיטוס. טיטוס, אני לא אחזור לכם, אתם מכירים את הסיפור שלו. הוא החריב את בית המקדש, אחרי זה נכנס לו יתוש לאף, וקדח וקדח, עד שפצע את מוחו, והוא מת. עכשיו, לפני שהוא מת, טיטוס היה ירא שמיים שאין כדוגמתו. הוא האמין בקדוש ברוך הוא. אי, הלוואי שאנחנו כל כך נאמין, כמו שהוא היה מאמין. אבל תראו איך הגוי, המוח המעוות של הגוי היה עובד. הוא ציווה לפני מותו, שכשהוא ימות, יקחו את הגופה שלו, ישרפו אותה, ויפזרו את האפר בכל העולם. למה? שאם הקדוש ברוך הוא יחפש אותו, לא יצליח למצוא אותו. ככה. זה ראש של גוי. טוב. הוא מת, שרפו את גופתו, יופי. אחרי זה,
היה לו, היה בדור שאחרי זה, היה אדריאנוס קיסר. היה לו קרוב משפחה, בן אחותו, היה אונקלוס. אונקלוס היה גר וצדיק יסוד עולם. זכה לרוח הקודש. התרגום שלו זה ברוח הקודש. כך אומרת הגמרא. והנה, לפני שהוא התגייר, הוא העלה את נשמתו של טיטוס באוב. הוא שאל אותו, נו טיטוס, מה נשמע? מה קורה? הוא אמר, אל תשאל. כל יום לוקחים אותו, שורפים אותו, מפזרים את האפר, ועוד פעם, ועוד פעם. אל תשאל מה עושים לי בעולם הבא. איזה גיהינום, איזה איסורים. ואז הוא שואל אותו, מן חשיב בהי אלמה? מי באמת באמת חשוב בעולם הבא? אתה עכשיו שמה בעולם האמת, תגיד את האמת. אז הוא אומר לו, עם ישראל. אין מה לדבר. טיטוס הרשע מודה שמשה אמת ותורתו אמת. עם ישראל זה דת האמת, היהדות. הוא אומר את זה בפה מלא. ואז הוא אומר לו, פה אנחנו רואים דרך אגב שמידות רעות וקנאה ושנאה יש גם בעולם הבא. זה נשאר גם בעולם הבא. בקיצור הוא שואל אותו, אם כך אתה אומר שעם ישראל זה האמת, מה דעתך שאני אתחבר אליהם שאני אתגייר? אמר לו, חס ושלום, לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם, אל תתגייר. אתה רוצה להצליח בחיים? אדרבה, לך תעשה להם צרות ליהודים. כתוב, היו צריה לראש, כל המצר לישראל נעשה ראש. אז לך תעשה להם צרות. ריבונו של עולם, בן אדם מצד אחד בא, הוא כבר בעולם הבא. הוא יודע את האמת, והוא אומר, זו האמת. עם ישראל, זה האמת. ומצד שני הוא אומר, תמשיך לרדוף אותם, תהיה שונא ישראל. אנחנו רואים שלא מספיק שאדם ידע את האמת. אפילו אם הוא יודע והוא אומר את האמת, והוא אומר בפירוש, הוא נשבע לך שהוא מאמין שזו האמת, זה לא מספיק. מידות רעות הולכות גם נגד האמת. מידות רעות, במיוחד קנאה ושנאה, הולך גם נגד האמת. אני, אין לנו כבר את הזמן לדבר על זה, אני מסביר לפי כל זה את הנושא של שנאת חינם. ויש לזה ראיות מהגמרא, כמה אצל עם ישראל אפילו בזמן חורבן בית שני, עד היכן הגיעו הדברים שהייתה באמת קנאה כזאת, שאנשים מוכנים להקריב את עצמם בשביל השנאה שלהם, עד כדי כך. אז לכן אנחנו צריכים ללמוד לקח במוסר השכל. להיות אנשי אמת, אבל להיות אנשי אמת לא רק לדעת את האמת, אלא ללכת עם האמת, בלי יצר הרע, בלי מחשבות וכל מיני, והרבה פעמים אנשים, טוב, זה כבר עוד בעיה אחרת, שאנשים יודעים את האמת, ואז יש להם יצר גדול, ואז האמת משתנה אצלם. הם מחפשים כל מיני תירוצים, שזו האמת, דיברנו על זה בשיעורים קודמים. אני מדבר היום על אלו שיודעים את האמת והולכים נגד האמת בעיניים פקוחות. זה הכי גרוע. כשאדם מרמה את עצמו והוא מחפש תירוצים שזה לא האמת, נו, אז אתה יכול קצת אולי לדון אותו לכף זכות שהוא לא כל כך ידע שזה לא האמת. מה שהוא עשה שזה לא האמת. אבל כשאדם ידע, מה איזה זכות תלמד עליו? הוא ידע והוא הלך עם השנאה שלו, ולצערנו זה קיים. ואני יכול לתת כל אחד ואחד שיבדוק את עצמו. אנחנו לא נקריב את החיים שלנו, אבל להקריב, לשלם מחיר יקר בשביל נקמות, בשביל קנאה, בשביל שנאה, לצערנו, יש אנשים שמוכנים לשלם. ושיבדקו כתוב טוב, אם הם לא מוכנים לשלם, זה הדבר הכי נורא, את כל העולם הבא שלהם בשביל דברים כאלה. בעזרת השם נרבה אהבה ואחווה, שלום ורעות, נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא.